שחזרתם לצפות בערוץ שלי, אז אני אעשה איזושהי היכרות קצרה, כי שמתי לב שיש לי המון המון צופים חדשים ואתם מגיבים לי בתגובות כל מיני שאלות. אז לי קוראים דניאל, אני בת 23 ויש לי את הערוץ יוטיוב הזה, שבעצם בעיקרון אני מעלה עליו בעיקר מדריכי איפור, ובנוסף כל מיני סרטונים כיפיים כמו ההול קניות / אנבוקסינג הזה, ואתגרים וכל מיני דברים כיפיים ש... אם תפשפשו בערוץ הזה תוכלו לראות. אז אני שמחה שאתם הצטרפתם אלינו, ברוכים הבאים, ואני מאוד מאוד מקווה שתהנו מהערוץ שלי. ויאללה, בואו נעבור לסרטון. אז הסרטון היום הולך להיות סרטון קניות / אנבוקסינג מהתקופה האחרונה. למען האמת יש לי המון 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 מה להראות לכם. באמת ככה שמרתי כל מיני חבילות שהזמנתי וקיבלתי, אפילו חלקן יושבות כאן כמה שבועות. וכן, בקיצור הולך להיות מעניין. אז יאללה, בואו נתחיל. החלטתי להתחיל עם המשלוח האחרון שהגיע אליי, וזה של החברה ספרינג, שאני מאוד מאוד אוהבת. אז ספרינג שלחו לי את שני הדברים האלו, אני אתחיל עם המארז הזה, שכמו שאתם רואים הוא נורא נורא נקי בצבעים של לבן וכסוף. נורא נורא אוהבת מה שיש בפנים. אז ככה בפנים אתם תוכלו למצוא את הסט המהמם הזה, הנה. זה סט מסדרת ה-White Flower, שאני אישית מאוד מאוד אוהבת. יש לי את הבושם להריגים והדיפיוזר, ויש לזה ריח פשוט מדהים. מי שכמוני מאוד אוהבת ומתחברת לריחות של יסמין וכל הפרחים העדינים האלו הלבנים, מאוד מאוד אוהב את הסט הזה. בעצם בסדרה הזו של ה-White Flower הם השתמשו בריחות של שושנת העמקים, חבצלת העמקים, תותים לבנים, יסמין כמו שאמרתי, ועוד המון המון מרכיבים של פרחים לבנים ואפילו מאסק. אז הריח הוא מאוד מאוד עדין ומרענן. אתם תוכלו למצוא במארז הזה את הבאדי מיסט הזה, באדי ספלאש, ווייט פלאואר, שכבר ניסיתי אותו ויש לו ריח מדהים. בעצם לכולם כאן יש את אותו ריח, אבל הבאדי מיסט הוא נתפס מאוד מאוד נעים על הגוף. תוכלו למצוא כאן קרם ידיים וגם קרם גוף, שאגב אני מה זה אוהבת את האריזות של הקרמי גוף של ספרינג. אז כן, זה במארז הזה. והמוצר השני ששלחו אליי מספרינג זה הבושם החדש שהם השיקו, שנקרא פרפל לייס, והוא נראה ככה. אני נורא נורא אוהבת גם את האריזות של הבשמים. יש לי גם את הבושם הזה של ספרינג שאני מתה עליו, יש לו ריח ממש ממש מיוחד. אז כן, שמחתי ככה לקבל עוד בושם מהחברה. אני מריחה אותו איתכם פעם ראשונה, תן לו קצת להיחלש כי הוא עדיין מרגישה שהוא עדיין חזק בהתחלה, הוא די אלכוהולי. בינתיים אני אקריא לכם שהתווים העליונים שלו זה סיגלית ותפוז, תווים אמצעיים זה דליה ולילך, ותווים בסיסיים זה מסקים לבנים ופריחת עץ הזית. לדעתי הריח של הבושם הזה הוא יותר נוטה למתוק, מהמתוק הכבד יותר, פחות פרשי ורענן. אני חושבת שזה יתאים יותר לערב, ואני חושבת שבנות צעירות פחות יתחברו אליו, אולי כי הוא ירגיש להם קצת יותר כבד, אבל סך הכל יש לו ריח די נעים. אוקיי, אני עוד צריכה לגבש עליו את הדעה שלי, כי לאט לאט אני מרגישה שהריח מתיישב יותר טוב על הגוף, אז אני אנסה אותו ככה, אלך איתו ביום יום, אני אראה איך הוא מתיישב עליי, גם בושם מתיישב קצת שונה על כל אחת, אז אני אעדכן אתכם. סך הכל יש לו ריח די נעים. אוקיי, אז נעבור לחבילה הבאה שקיבלתי, והיא מחברת גילטי. האמת שהחבילה הזו כן יושבת אצלי כמה שבועות כאן, למרות שהשתמשתי במה שיש בפנים, אבל כן שמרתי את זה בתוך החבילה, כי רציתי להכניס את זה לסרטון אנבוקסינג. אז אתם יכולים כבר לנחש מה יש פה, זה גם נמצא עליי עכשיו. וכן, זה השימר החדש שהם הוציאו, הרודאו דרייב. זה השימר המהמם הזה. כן, פשוט מהפנט באמת. אז ככה הוא נראה, נקרא רודאו דרייב, כמו שאמרתי. הוא מכיל 10 גרם, והוא בצבע זהוב כזה, נורא נורא יפה, נורא נורא מחמיא, בעיקר בקיץ. אני שמה אותו בעצמות לחיים, על האף, אני אפילו שמה אותו בעצמות הבריח שלי ובכתפיים, ככה זה נותן לי מראה יותר שזוף ובריא וקורן. השימרים שהייתי משתמשת בהם עד עכשיו היו בגוון יותר קר כזה, נוטים לוורוד פנינה או יותר לכסוף, פחות לזהב. ככה אני שמחה שהצטרף לי שימר זהב לאוסף, והוא מהמם, הוא לא נראה too much, שאתם יכולות לשלוט בחומר. הוא סופר פיגמנטי, ממש ממש פיגמנטי, אני אראה לכם סוואץ'.
אז ככה הוא נראה בעצם, אני מקווה שאתם רואים את זה טוב, אני תכף אעשה לכם גם תקריב. בקיצור, הייתי סופר מרוצה ממנו, אני חושבת שהוא שימר מדהים מדהים מדהים, בעיקר על הקיץ, נראה מושלם על שיזוף, וכן, אני סופר ממליצה עליו. החבילה הבאה שקיבלתי היא חבילה מביוטיקל, ובואו נראה מה יש בה. אוקיי, יש פה קופסה חמודה עם נראה לי לוח שחמט בפנים. כן, יש כאן שחמט ויש כאן כלי משחק חמודים כאלה. ואני חושבת שזה עודמים מהסדרה המת החדשה שלהם. הנה, ככה זה נראה. ובואו נראה איזה צבעים אני קיבלתי. אז אני קיבלתי 4 גוונים מהסדרה המת החדשה. כתון מת על בסיס צמחים ומינרלים, עתיר פיגמנט ובתוספת לחות. מעניק הגוון אטום לשפתיים, תוך הזנה שלהן, מבלי לגרום ליובש. אני ככה שמעתי כבר ברשת ומכל מיני חברות על השפתונים החדשים, המאט של ביוטיקר, ובאמת רציתי לראות איך הם. אז אוקיי, זו האריזה. קוראים לזה צ'ק מט. הבנתי למה שחמט, אוקיי. שחמט, צ'ק מט. וזה בגוון 112. זה בגוון סגול, אני מקווה שאתם רואים אותו טוב במצלמה. אני אעשה לכם סוואץ' על היד שלי. אז בואו נראה איך זה. וואו, הפיגמנטים באמת. באמת שמורחים אותו הוא קצת יותר ורוד, אבל כן, באמת פיגמנטים, הגימור הוא באמת מט. מה שנשאר לבדוק זה איך העמידות שלהם לאורך היום. הגוון הבא זה גוון 115. רגע, יש להם שמות? כן. זה Perfect Crime, הסגול ורוד הזה. וזה אקסנדו? אקסנדו? לא יודעת איך אומרים את זה, זה גוון 115. אוקיי, זה יותר סגול, וואו, זה ממש סגול. הוא נראה לי נועז. אוקיי, זה גוון ממש ממש סגול, אפילו סגול ניאון כזה, סגול זוהר קצת. גוון הבא שיש לי כאן, גוון 111 שנקרא Gothic Spell, וזה גוון נראה לי יותר יין כזה. בואו נראה איך הוא. וואו, זה גוון ממש יפה. אני חייבת להגיד שהם נמרחים באמת באמת בקלות, כאילו אני לא מתאמצת, הם ממש ממש פיגמנטים ובאמת הגימור שלהם מת. באמת מעניין אותי לדעת איך הם מחזיקים. והגוון האחרון, גוון 105. אוי, איזה שם מגניב. והוא נקרא XOXO. וזה צבע קוראלי, מין אדום כתום כזה, נראה ממש יפה. גם הוא נאוני כזה, מין כתום קוראלי כזה. במציאות הוא קצת יותר זוהר מאשר מה שאני רואה במצלמה, אבל נראה גוון ממש ממש מיוחד. אז אלו היו האודמים מביוטיקר. אז את החבילה הבאה אני סופר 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 מתרגשת להראות לכם, כאילו באמת אתם לא מבינים איך התרגשתי כשפנו אליי ורצו לשלוח לי לסקירת המוצרים האלו. וזה לא אחרת מאשר חברת סיגמה האגדית ששלחה לי פשוט חבילה מטורפת עם מלא מלא גודיז כאלה, ואפילו הם השאירו לי כאן מכתב ממש ממש כיפי. מה זה התרגשתי לקבל את זה, אז תודה רבה לסיגמה. ועכשיו אנחנו נתחיל ונראה מה יש כאן. תקשיבו, אני באמת לא פתחתי את זה. באמת זו החבילה היחידה נראה לי שלא הצצתי לראות מה יש בה. קצת הצצתי, אבל לא פתחתי אותה, כאילו אתם רואים, זה עדיין סגור עם מדבקה. וכי באמת רציתי לעשות את זה בסרטון. אז נתחיל. כיף זה. תקשיבו, יש כאן מלא מלא דברים, אני מה זה מתרגשת. טוב, אז נתחיל מהדבר הכי בולט בחבילה נראה לי, וזה המנקר דרשות המפורסם של סיגמה שנראה ככה. וואו, אני רציתי לקנות אותו ופשוט בגלל המחיר אני לא קניתי ולא עשיתי את זה. אז אני ממש ממש שמחה שקיבלתי אותו, הוא נראה מושלם, יש לו כאן כל מיני משטחים עם טקסטורות שונות, ככה שיוכלו באמת להתאים לכל סוג של מברשת ולפרק כל חומר. אז אני ממש ממש רוצה לנסות אותו ולהגיד לכם איך הוא. אני אפילו אעשה סרטון איך אני מנקה את המברשות שלי. אוקיי, הדברים הבאים זה בתוך קופסאות. מה יש כאן? מברשות! וואו, איזה כיף. סט מברשות, זה הקארט קלאסיק.
את המברשת הזו יש לי, זו מברשת מייקאפ וואו, מעולה, באמת, הכי הכי טובה אולי שהשתמשתי בה. אז הנה היא, המברשת היחידה שיש לי מסיגמה. אז וואי, אני מזה מתרגשת לנסות עוד דברים, כי אני מזה מרוצה מהמברשת הזאת, ואני באמת לא יודעת למה לא הזמנתי עוד דברים. אני חושבת שדי התקמצנתי על משלוח וכאלה, אבל זו מברשת ממש ממש טובה, יש לי אותה כבר כמעט שנה. היא לא משאירה שערות, היא מורחת את המייקאפ בצורה אחידה, קצור. סופר מומלצת. אז המברשת של המייקאפ, מי שרוצה לדעת, קראת פלט קבוקי, וזה מספר F80. המברשות הבאות שקיבלתי כאן זו המברשת הזו, שנראה לי שהיא מיועדת להיילייט. היא מזכירה לי את המברשת של מיקאלה ביוטי. וזו המברשת במספר F35, כן, טפרד היילייטר. כן, היא מאוד מאוד נעימה, ונראה לי שהיא תהיה מופלמת להיילייטר. המברשת האחרונה שאני רואה כאן, זו מברשת השטושים לעין, וזו הבלנדינג E25, שגם עליה שמעתי המון המון המון, היא מעולה לתשטושים בתוך שקע העין. אני חושבת שהרבה משווים אותה למברשת של מק. כן, אני גם ממש רוצה לנסות לעבוד איתן. מברשות של סיגמה מעולות, אני בטוחה ששמעתם המון פידבקים ברשת, כי באמת האיכות שלהם ממש ממש טובה. אוקיי, אז יש כאן שניים כאלו, נתחיל עם זה, הוא יותר כבד. בוא נראה. וואו, מה זה? טוב, אז נתחיל עם זה, וזה ליין אייס, ליקוויד אייליינר. אוקיי, אז יש כאן אייליינר, אייליינר נוזלי, אז ככה האייליינר נראה, די קומפקטי, יש לציין. אוי, פתחתי אותו הפוך. אוקיי, אז החלק הארוך זה בעצם המברשת. היא די מזכירה לי את המברשת של האייליינר של ג'ייד. הוא סופר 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 שחור. בוא נעשה לפו ונראה איך הוא מתקבע. טוב, זה מהמם, תקשיבו, זה אייליינר נוזלי ממש ממש שחור, הוא מתקבע מט. אני רוצה לנסות אותו על צלליות וכאלו, לראות שהוא באמת אטום ושחור משחור כמו שאני אוהבת. אבל כן, אייליינר זה תמיד טוב, מה זאת אומרת? והמוצר הבא זה ליפסטיק, זה נקרא סיגמה פינק פאוור סטיק. יואו, תקשיבו, איזה כיף זה לפתוח חבילות, אני מאוהבת. וואו, איזה אריזה מהממת. כאילו תנו לי רק לשים את זה בתיק ככה ליופי. האריזה עצמה היא מט, מאוד מאוד נעימה, והשפתון מן הסתם ורוד. ממש ממש פיגמנטי. אפשר אפילו להשוות אותו לגוון הזה, הוא קצת יותר כהה של סיגמה, ומן הסתם הוא גם לא... הוא לא מט. אני רואה שיש לו מין לחות כזה, אפילו מרקם סטני כזה. בקיצור, מי שאוהב את ורודים, הגוון הזה מושלם, כאילו הוא סופר פיגמנטי, הוא אטום, יש לו לחות מאוד מאוד עדינה, אבל אני אישית פחות אוהבת ורודים. אבל אני לא מתלוננת, תודה בכל זאת. אוקיי, אני עוברת לדבר הבא שהיה לנו באריזה הזו, וזה הדבר הזה. תקשיבו, האריזות של סיגמה זה דבר פשוט שלמות, כאילו אני נמסה בכל פעם שאני פותחת משהו. אז ככה זה נראה. ככה זה מאחורה. כתוב כאן קור דה רוסה. למה אני מקריאה את זה בספרדית? האמת שאני מנחשת שזה לא פודרה כי רוסה זה כאילו ורד. לא יודעת, אולי זה סומק. כן, צדקתי! איזה סומק! סומק מהמם, כי זה בול בגוונים שאני אוהבת, כמו שאתם יודעים, שאני לא אוהבת סמקים שהם too much כאלה, וזה נראה גוון ממש ממש טבעי ועדין וממש יפה. עבור! לדבר הזה, אני חושבת שזה הדבר האחרון. כאן יש לי שני דברים, אחד זה הפאוור ליינר, אני חושבת שזה אייליינר טוש. לא, זה תוחם. אוקיי, זה תוחם בצבע ורוד, תוחם שהוא לא מתחדד, אני חושבת שהם מגלגלים, כן. מגלגלים כדי להעלות את העיפרון, וזה בדיוק לאודם. והמוצר הבא, זו מברשת טשטושים קצת יותר פלאפית אני רואה, בטח כזה מעל שקע עין או לטשטושים שהם קצת יותר רחבים. היא במספר E38 והיא נקראת Diffused Crease. כן, היא נראית גם כן מאוד מאוד טובה. יש כאן כאלה מין ברושורים כאלה שקיבלתי. כאן בעצם יש לי ברושור כזה שמספר על על החברה, איך הם התחילו, איך מכינים את המברשות. זה אלון כאילו של כל המוצרים שיש בסיגמה, אז כזה, הנה, וכאן יש עוד. של כל השפתונים, סמקים. אני באמת באמת רוצה להגיד תודה רבה לסיגמה ששלחו לי את המוצרים האלו, אני מאוד מאוד אשמח להתנסות בהם, אני
כן אוהבת את החברה הזו, אז ככה זה עוד יותר מרגש אותי לקבל מוצרים של החברה הזו. וכן, אז נעבור לחבילות הבאות. טוב, את החבילה הבאה הזמנתי מאתר BH Cosmetics. האמת שהיא סתם גדולה. הזמנתי כמה, שלושה מוצרים קטנים. אני כל פעם מזמינה כזה פלטות, כל מיני דברים שנראים לי חמודים, והמשלוח לא יקר, אז כאילו, לא קריטי נגיד לעשות הזמנות שהן יותר קטנות. מה שהגיע לי כאן, באריזות מאוד יפות יש לציין, זה שלושה אייליינרים, אייליינר נצנצים. פשוט ראיתי סרטון של תום, היא עשתה סרטון עם אייליינר נצנצים קטמטם כזה של BH Cosmetics, והיא מאוד המליצה עליו, אז נורא נורא אהבתי והחלטתי שבא לי לנסות גם כן. אז ככה אייליינרים נראים, ממש מתוקים ודי קומפקטים. זה בגוון סטארלייט, ואני אראה לכם סוואט שלו. זה מין גוון כתום משולב כזה עם נצנצים כסופים, וזה הצבע שלו, צבע מאוד מאוד יפה, אני מתה לנסות את זה כבר על העיניים. הגוון הבא שהזמנתי זה גוון כסוף יותר, וזה נקרא רפטור? לא יודעת איך אומרים את זה. בואו פשוט נראה, זה לא משנה איך קוראים לזה. וככה נראה הגוון השני, הכסוף, גם כן ממש ממש יפה, אני ממש אוהבת האיילינרים האלה, הם ממש זולים, אבל האיכות שלהם ממש טובה כמו שאתם רואים. והגוון האחרון שהזמנתי, זה מין גוון אולטרה כזה, הוא נקרא סינרג'י, כאילו סינרגיה, בואו נעשה לו גם סוואץ'. אז הוא נראה כזה ככה, די עדין ביחס לשאר, במציאות הוא יותר נוצץ, אני חייבת לציין. לא יודעת, פחות אהבתי אותו, יותר אהבתי את השניים האחרים, אבל יכול להיות שהדעה שלי תשתנה כשאני אנסה את זה עם לוק איפור שלם. אז אלו האייליינרים, ונעבור לקופסה הבאה. אם מאתר iHerb, החלטתי לעשות באתר iHerb הזמנה, ואני אפילו מתכננת את ההזמנה הבאה שלי, אני מאוד מאוד אוהבת את האתר הזה. מי שלא מכיר, אתר iHerb זה אתר בעצם ש... הוא מין סופרמרקט ענק ברשת שמוכר הכל, כאילו יש שם אוכל וכל מיני תוספי תזונה וכל מיני שמנים ואיפור אפילו, בעיקר דברים שהם אורגניים, דברים טבעיים, דברים שלא נוסו על בעלי חיים, אז ככה אם אתם חשוב לכם הדברים האלו תבדקו את האתר, באמת אתר מעולה שמציע באמת המון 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 דברים, יש לו מגוון עצום. אני הפעם החלטתי לעשות הזמנה של כל מיני שמנים ודברים טבעיים כאלו להכניס לשגרת הטיפוח שלי. כמו שאתם יודעים, התחלתי להשתמש בשמן קוקוס לשיער, ואני באמת מרוצה ורואה תוצאות. התחלתי לקרוא בעצם על טיפוח טבעי לגוף, אם זה טיפוח העור, הפנים, השיער, כל הדברים האלו בעצם. אז עשיתי הזמנה של כל מיני שמנים ששמעתי שהם מאוד מאוד טובים. אני אראה לכם איך החבילה הגיעה. כל דבר כאן כמעט עטוף במין ניילון כזה ששומר עליו לא להישפך ולהרטיב את כל החבילה. זה ממש ממש נחמד שהם ככה משקיעים באריזה. הדבר הראשון שהזמנתי זה השמן הזה. זה בעצם Grape Seed Oil, שמן מזרעי ענבים. והוא מתאים בעיקר לאור שהוא רגיש, הוא 100% טהור כמו שכתוב כאן. השמן הזה הוא של חברת Now Solutions. רוב השמנים שהזמנתי כאן, אם לא כולם, זה של החברה הזו, שמעתי עליה המון המון המלצות. אני הולכת גם לקרוא עוד בהמשך איך בדיוק משתמשים ואיך אפשר לשלב את השמנים האלו באמת כמסכות וכדברים יותר בפועל. אז כמובן שאני גם אספר לכם איך אני עושה את זה ואעדכן אתכם. אז אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים לעקוב אחריי בסנאפצ'אט, ששם אני מעלה תמיד איך אני משתמשת בדברים ואיך אני מורחת או שמה או מכינה, אז אתם מוזמנים לעקוב שם. אז כן, זה לגבי השמן הזה. השמן הבא שהזמנתי זה חוכובה אויל, זה שמן חוכובה, גם הוא 100% טהור של חברת Now Solutions, מה שכתוב עליו שהוא גם אורגני, for all skin, hair and body multi-purpose, גם שמן שיש לו אינסוף אפשרויות לשיער, לגוף, לאור, הולכת להשתמש בו בעיקר לשיער, אני יודעת ששמן חוכובה הוא מאוד מאוד מזין את השיער. כתוב כאן שאפילו אפשר להשתמש בו כשמן מסאז', אפשר להשתמש בו כשמן אמבטיה. כן, תדעו לכם ששמנים זה דבר שהוא פשוט מדהים, התחלתי לקרוא על זה וכאילו יש להם כל כך הרבה שימושים והם כל כך זולים, באמת, יחסית למוצרי טיפוח. אתם יודעות, מוצרים שאפשר לקנות בפארם או בחברות טיפוח, שמנים הם מאוד מאוד זולים ויש להם יתרונות מדהימים. השמן הבא שהזמנתי, שזה שמן ששמעתי עליו מלא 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 המלצות, Sweet Almond Oil, זה שקדי, שמן שקדים מתוקים, גם הוא של חברת Now Solutions, מעולה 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 לאור הפנים ולגוף, זה שמן שהוא יחסית קליל,
אני הבנתי שזה לא שמן שהוא כבד, נניח כמו השמן קוקוס, שהוא שמן יותר heavy כזה, זה שמן שהוא יותר קליל, אתם גם יכולים לראות כמה הוא נוזלי ולא לא סמיך מדי, טוב למסאז', טוב כלחות לאור, אז כן, זה השמן הזה. שמן הבא שהזמנתי, כנראה אני לא בדקתי מה הכמות שלו, כי הוא פשוט הגיע לי ענק, זה קסטר אויל, גם של חברת Now Solutions. קסטר זה בעצם קיק, זה שמן קיק, כמו שכולכן בטח מכירות, שאומרים לשים על הגבות ולשים על השיער כדי לעזור לו לצמוח. אז ככה באמת בדקתי עליו ויש לו הרבה יותר שימושים מהדבר הזה, אבל באמת באמת הוא עוזר מאוד מאוד לשיער. קניתי אותו באמת בעיקר למריחה על הקרקפת כדי לחזק את צבע השיערה ולעזור לו לצמוח. אני סובלת אישית מנשירה מטורפת, כאילו באמת זה משהו שאני סובלת ממנו די הרבה זמן, אפילו אפשר להגיד כמה שנים. אז זה בעצם באמת אחד השימושים שאני הולכת לעשות איתו. אז הוא מעולה גם בשיקום קצוות מפוצלים ויבשים, הוא חודר לשיער, הוא משקם אותו מבפנים. עוד משהו ששמן קיק עוזר בו זה בעצם טיפול בקמטים וטיפוח הציפורניים. השמן בעצם חודר את השכבות העמוקות של האור, ואז הוא בעצם מזרז את התהליך של ייצור הקולגן והאלסטין, שאלו בעצם המרכיבים שאחראים על הגמישות והאלסטיות של האור שלנו. והשמן האחרון שקניתי זה השמן הזה, זה Pure Rosehip Seed Oil. זה בעצם שמן שמופק מזרעים של ורד בר. בעצם יש פה כל מיני ויטמינים מאוד מאוד חיוניים לטיפוח האור, משתמשים בו בעיקר בקוסמטיקה. יש בו ויטמין E וויטמין C וויטמין A. בעצם כל הוויטמינים האלו מאוד מאוד חיוניים לאור, בעיקר לאור עם פגמים, אם זה כמטוטים, אם זה מרקם לא אחיד, טקסטורה בעייתית, אז מאוד מאוד עוזר. כמובן שצריכים להיות זהירים עם השמן ולהשתמש במעט. כאן ההוראות שימוש זה לשים 2-3 טיפות ולעשות מסאז' לתוך אור נקי. הצער הבא שקניתי זה האפריקן בלק סופ בודי ווש, סבון אפריקני שחור של חברת נוביאן. שמעתי עליו המון המלצות ככה ברחבי הרשת מכל מיני בלוגריות. בעיקר ממליצים על הסבון הזה למי שיש לה אור שנוטה לפיצונים, אם זה באזור הגב או אם זה באזור הצוואר או החזה. בעיקר מה שהסבון הזה עושה הוא בא לאזן את האור, לעשות בלנס עם כל הרמת חומציות והשומן שהאור מפריש. מזין את האור, יש בו כל מיני דברים מאוד מאוד חיוניים כמו אלוורה וויטמין E. סך הכל שמעתי עליו המון המון דברים טובים, אז ככה אני כבר מאוד מאוד רוצה לנסות אותו. נעבור לדבר האחרון והחביב שהזמנתי, וזה הדבר החמוד והקטן הזה. זה בעצם קוקו בוטר ליפ בלם, יש לו באמת ריח של חמאת קקאו. וכן, סתם הוספתי אותו ככה לסל, אמרתי יאללה, אני צריכה ליבם, שיהיה לי תכף חורף, סתיו, השפתיים מתחילות להתייבש. וזו בעצם הייתה החבילה האחרונה שלי לסרטון הזה. אם נשארתם עד כאן, אז כל הכבוד לכם. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם ואהבתם והיה לכם מעניין. אם יש לכם איזשהם מוצרים שראיתם פה וניסיתם ואתם רוצים לספר לי מה אתם חשבתם עליהם, אז אני אשמח שתכתבו לי את זה בתגובות למטה. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח שתשאירו לי לייק, וכמובן אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אז אני יותר מאשמח שתירשמו בכפתור למטה שנקרא סאבסקרייב. זה בחינם, זה לא עולה כסף, ואתם סך הכל מקבלים התראה על כל סרטון שעולה. אני אוהבת אתכם המון המון המון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!